תגידי משהו. שלום, אנחנו עורכים את הסדר בבית נורית בן אהרון ביחד שרפה וכולנו מסובים. את לא נראית מסובה כרגע. דן נראה לי יש לו פאוץ'. איפה אני יושבת, נורית? איפה הבת שלכם, הגדלתי? היא היום עם המשפחה של החתן. לקנות בגדים לחתונה? תתחכו קצת עד שהיא תתקבל לזה ואז יהיה בסדר. את לא מבינה מה קרה.